מה שקורה בצפון, אפשר לקרוא לזה במילה אחת חרפה. אי אפשר לספור כמה שיגורים היו ביוממה האחרונה, ביומיים האחרונים, 80, 90, אני כבר לא מסוגל לספור. ומי שחשב שקונצפציה ישנה נגמרה בשביעי לאוקטובר, הוא טועה. אותה קונצפציה ישנה ממשיכה לשלוט כרגע בכל המדיניות של ממשלת ישראל, בכל מה שנוגע לצפון הארץ. אי אפשר להשאיר אנשים בבתי מלון יותר מחמישה חודשים, ילדים לא נמצאים במסגרת, אנשים לא נכנסו לתלם. גם מבחינת ראשי רשויות, חייבים לעדכן אותם, חייבים להגיד להם מה היעדים, מה לוח הזמנים. אנשים שנשארו בצפון לא זוכים לשום שירותים בסיסיים. אין קופת חולים, אין בנקים, אין סופרים, אין כלום. כמו שאנחנו ממשיכים כרגע בצפון, זאת התקפלות, זאת פגיעה אנושה בהרתעה הישראלית. ההישג של הממשלה הזאת ששחקו, הצליחו לשחוק את ההרתעה הישראלית ממש לרמה של אפס.